זה חדש לי מה שאומר רבידו שבחברה אין דין של לקוח. לא שמעתי את זה אף פעם, זו טענה מעניינת. לא חשבתי על זה מספיק, אבל אני חושב שבהלכה יש בעלות גם על אישיות משפטית, אפשר לבנות עבד. ולכן, מאחר ויש בעלות על אישיות משפטית, ובמקרה כזה יהיה תעניין, אני לא רואה סיבה שבחברה לא יהיה תעניין. כי הבעלות על האישיות משפטית עברה לגוף אחר.